קוראים לי וייבסט, בואו נתחיל. אז עכשיו נדבר על שלושת הדברים האלה. נתחיל מראשון. זו אפליקציה בשם גיאוקיישינג. אני יכול להתערב איתכם שלא ראיתם את זה ואתם לא יודעים מה זה. גיאוקיישינג זה כמו לחפש את המטמון. בתוך האפליקציה מראים לכם את המטמונים באזור שלכם. זה בן אדם אחר עשה אותם והחביא. זה יכול להיות מתחת לאבן, בתוך שיח, זה יכול להיות בכל מקום בקיצור. עכשיו, מה לא צריך לעשות שיהיה מעניין לכולם? אסור לקחת את המטמון עם הבוקס הביתה, כי זה לא חוקי ולא מעניין, כי הבן אדם הבא שיבוא לא ימצא כלום. עכשיו, מה כן צריך לעשות שיהיה מעניין? לשים משהו במקום מה שמצאתם. לא חייב שזה יהיה יותר יקר, באותו גודל, או יותר יפה. פשוט צריך לשים משהו, וזהו. בואו נדבר על הדבר הבא. עכשיו, שתי דברים אחרונים. אני עושה סרטונים גם באנגלית וגם בעברית. אני אשמח שתכתבו מה הייתם רוצים שצלם לכם, או מה הייתם רוצים שנעשה בלייב בטוויץ'. עכשיו, עוד מעט יוצא סרטון חדש של טיק טוק על גיאוקיישינג שחבל לפספס אותו. את כל הקישורים לטיק טוק ולטוויץ' תמצאו פה מתחת לסרטון. תעקבו אחריי, וזהו להיום. תודה רבה. עתיד תמיד יותר מעניין.